בוא, תפס על העץ, הליכת זיקית, על החבל, הליכת זיקית, היידה. כשאתה מגיע לסוף, אתה מטפס על הגזע. תפס על הגזע. יפה. יפה. תן לי 5 פשיטות שאתה עולה למעלה. יפה. הלאה, 5 פשיטות. רד למטה. רד, רד, רד. לא, לא, רד, רד. הלאה, תפס עוד פעם פה. ותפס, תפס. בוא כבר, בוא, בלי תנופות. הלאה. הלאה, תן לי עוד 5 פשיטות. יפה, תתקדם לאט לאט על הגזע ימינה. לא, לא, לא. על הידיים, כן, בדיוק. הלאה, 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 הלאה. עוד. הלאה, תשכב על החבל והליכת זיקית חזרה. צריך לחזור הביתה. הלאה. היידה. הלאה. יפה. יפה. רגע לשמאל למעלה. דור חזק, בדיוק. אהבה. ובוא אליי. בוא לחבל, תפס על החבל פה. תפס, תפס. לא, מדרגה. מדרגה? כן. תיגע למעלה, יפה. רד לאט לאט. הלאה, כוח ידיים, תפס. ראה, שב, שב, שב על הרזה. שב, שב. הלאה. הוא רוצה אתגר. אומר לי שקל לו. הלאה. היי, חיה, יאללה. הלאה, עד הסוף, עד הסוף. לא לבדתי. הלאה, גילה. הלאה, תן נשיקה לגזע. הלאה. היי, דגיל, עד הסוף. הלאה, איך היה? חשוב מאוד. בוא הנה. מה אתה רואה? בסדר, היה מאתגר? כן. היי, די. תודה רבה.